ואחד אמר שהדיבור שלו הוא בחינת מעט המחזיק את המרובה, כי הוא בעל סוד שקוראים סקרטרי, מזכיר, אצל מלך גדול, ובאים אצלו כמה וכמה בני אדם, זה בהם שבחים למלך וזה בהם בקשות, ובוודאי שאי אפשר למלך לשמוע את כולם. אחד אמר, הוא המעט המחזיק את המרובה שלו מאוד מתוחכם. מה המעט המחזיק את המרובה שלו? שהוא נמצא אצל איזה מלך בתור מזכיר, בקבלת קהל, ואנשים כל הזמן באים למלך ויש להם את הבקשות שלהם. אחד משבח את המלך, אחד מתלונן למלך וכו' וכו'. והוא אומר, והמלך לא יכול עכשיו להקדיש זמן לשמוע את כולם. אין למלך זמן מיותר, אז מה הוא עושה? הוא אומר, אני יכול לקבץ את כל דבריהם בתוך איזה דיבורים מעטים. הוא אומר, אני יכול לקחת את כל מה שהם מדברים ולהכניס את זה בתוך כמה מילים ולספר את זה למלך, את הדיבורים המעטים האלה, ויהיה כלול בזה את כל השבחים והבקשות שלהם. וכל דבריהם כולם יהיו כלולים בתוך איזה דיבורים מועטים שלי. נמצא שהדיבור שלי זה מה אתה מחזיק את המרובה. מה זאת אומרת? שהוא יכול לקחת הרבה דיבורים ולהכניס אותם לתוך דיבור אחד, או לתוך דיבורים מעטים. שמה המשמעות של הדבר? המשמעות של הדבר שהוא מסוגל לקחת הרבה רעיונות ולתת לך אותם במשפט אחד, ולסכם לך אותם, לתמצת לך אותם. זאת אומרת, היכולת שלו לקחת את הלבושים, להפשיט אותם, להפוך אותם לתמצית שלהם, להגיע לשורש שלהם ולתת לך את השורש. זה מהות העניין. לדוגמה, נגיד מלא אנשים מבקשים בקשות, ואתה מסוגל להבין מה אותה בקשה אחת שכולם מבקשים. היכולת של האדם לקחת את הלבושים, להוריד מהם את הנפרדות, כי המקום, אמרנו, מעט המחזיק את המרובה. המרובה זה הנפרדות. המועט זה האחדות, והאחדות שזה מועט, שזה כלום, הוא מחזיק את כל הנפרדות, את כל המרובה. עכשיו, ככל שאתה מתקרב יותר לשורש, ככה בעצם יש לך מעט המחזיק את המרובה גדול יותר. אתה יכול בתמצות אחד להחזיק יותר דברים. כל אחד שיפרש את זה לפי הבנתו. ואחד דבר שהשתיקה שלו היא בחינת מעט המחזיק את המרובה. אחד דבר, אני, יש אחד שאמר, הדיבור שלי זה מעט המחזיק את המרובה, שאני יכול בדיבור אחד להגיד הרבה דברים. בבת אחת, כמו שרבי נחמן, אני רק אוסיף, רבי נחמן אמר, יש תורה מלמטה למעלה ותורה מלמעלה למטה. מה זאת אומרת? יש שיטות רוחניות בעולם, דהיינו כל השיטות הרוחניות בעולם, כל השיטות, שהן בעצם מלמטה למעלה, שהם מבלבלים את המוח מכאן ועד הודעה חדשה, אבל את כל מה שהם אומרים אפשר לסכם במשפט אחד, את הכל במשפט אחד, זה נקרא מלמטה זה רחב, אבל מלמטה בשורש לא נשאר כלום, אתה יכול במשפט אחד לסכם את כל התיאוריה כולה. אבל יש שכל שהוא מלמעלה למטה, שלמטה זה משפט אחד, או משפטים בודדים. אבל כל משפט בודד שנאמר למטה, למעלה יש הרבה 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 מאוד שכל. זה גם הנושא של שהדיבור הוא מעט המחזיק את המרובה שלו. בתוך דיבור אחד מכניס לתוכו הרבה שכל של אין סוף. יש בזה כל מיני בחינות בעניין הזה. אתה גם יכול לקחת את כל השכל הקטן ולצמצם אותו למשפט אחד, אתה גם יכול לקחת שכל מאוד גדול ולהלביש אותו בתוך צמצום קטן. משני הצדדים התהליך הזה מתבצע. כי כפי שכבר הסברתי על הקבצן עם הצוואר העקום, מי שקורא את הלבושים יודע להלביש את הלבושים. אם אתה מסוגל להבין כל דבר מה מלובש בו, אז אתה גם מסוגל להלביש את האין סוף בתוך כל דבר. כן? זה הלוגיקה. מי שמסוגל להבין למה כולם טיפשים, אז הוא מסוגל להלביש את החוכמה בתוך הטיפשות. זה הרעיון. ואחד אמר שהשתיקה שלו היא מעט המחזיק את המרובה. למה? כי יש עליו הרבה מקטרגים ובעלי לשון הרע שמלשינים עליו, ומה שמלשינים הם מקטרים עליו בלשון הרע הרבה, וכל מה שמלשינים עליו ודוברים משקרים, מה הוא עושה, איך הוא מתרץ, שואלים, למה עשית ככה, למה עשית ככה, אתה ככה, אתה רשע, אתה טועה, מה הוא עושה, איך הוא מתרץ את הכל? הוא בשתיקתו מתרץ את הכל על ידי מה שהוא שותק, כי הוא עושה איזה שתיקה והוא תרוץ על הכל. זאת אומרת, השתיקה שלו זה בעצם תרוץ על כל הקושיות שלהם. נמצא ששתיקתו מה אתה מחזיק את המרובה, שזה רבי נחמן גם אמר על עצמו, אמר אני בשתיקה אחת שלי שאני ככה שותק אני מתרץ את כל הקושיות שלהם, כי כל הקושיות שלהם בטלות מעיקר בכלל, שלא בכלל לא, השכל שלהם כל כך
מעוות, שאין פה בכלל שום שאלה כלל, שום שאלה בכלל לא קיימת. זה גם כן רלוונטי עוד פעם לבחינה של האחדות, כי הבחינה של האחדות זה שתיקה, הבחינה של הנפרדות זה הדיבור, והשאלות של החלל הפנוי זה בתוך הדיבור, ואיך אתה מתרץ את כל השאלות של החלל הפנוי? כי השאלות של החלל הפנוי זה נראה אפיקורסות מאוד גדולה, כי עם החלל הפנוי אתה יכול להוכיח שאין אחדות, יש לך שאלות מאוד רציניות, אתה יכול להוכיח מהשאלות של החלל הפנוי שאין בעצם אחדות. אבל על ידי השתיקה אתה מתרץ את כל השאלות של החלל הפנוי. מה זאת אומרת? על ידי השתיקה, על ידי השכל הגדול יותר, שאתה מבין שהכל אחד, ממילא גם השאלות של החלל הפנוי בכלל גם הן מתהפכות לשבח בכלל. כמו שרבי נחמן אמר, שהצדיק כשהוא שומע שמבזים אותו, אז הוא בעצם לוקח את כל הביזיונות ומפרש אותם כשבחים של המלך. כי הוא בעצם לוקח את כל הנפרדות ועל ידי השתיקה, מה זה שתיקה? שתיקה כוונה חיבור הדברים לשורשם, חיבור הדברים למקום שבו אין נפרדות. כי הדיבור אפשרי רק כאשר יש נפרדות, כאשר הנפרדות לא שייך דיבור. בכל מקרה, לא נתמקד כאן בנושאים האלה, כי עיקר הסיפור פה זה על היכולת של הקבצן עם, עם הגב, שהוא בעצם עיקר המהות שבשביל אנחנו מספרים את הסיפור. ואחד אמר, דהיינו מה שרציתי להגיד, שאפשר עכשיו להרחיב הרבה מה זה שתיקה, מה זה לשון הרע, איך מקדרגים עליו, מה זה אומר, מחלוקת וכו', וזה, אבל זה לא העיקר. יש פה עיקר אחר, אבל שצריך לדעת שצריך להעמיק בדבר. ואחד אמר שהוא בחינת מעט המחזיק את המרובה. יש אחד שאמר, אני יש לי בחינת מחזיק את המרובה אחר, מה יש אצלו? כי יש אני אחד, יש אחד שהוא אני מסכן, והוא עיוור. זאת אומרת, אחד אמר, תקשיבו, אתם יודעים, בשכונה שלנו יש אחד שהוא אני, סתם, הוא לא אמר בשכונה, אבל אמר, כאילו אמר, אתם יודעים, אני מכיר מישהו שהוא אני, אין לו שום דבר, והוא גם עיוור גדול, והוא, האני הזה, הוא גדול מאוד, הוא אדם ענק, והוא קטן לגמרי, מה זאת אומרת, הוא קטן לגמרי. זה שסיפר את הסיפור, אמר, אני גוץ, אני בסך הכל גמד כזה קטן, ואני מוליך אותו. זאת אומרת, זה שהתפאר בזה שהוא, הוא אמר, נמצא שהוא מעט המחזיק את המרובה, כי הסגי נאור יכול להחליק, העיוור יכול להחליק, הוא יכול ליפול, והוא מחזיק אותו לזה שמוליכו, אבל כן הוא מעט המחזיק את המרובה, כי הוא קטן מחזיק את הגדול. מה זאת אומרת? הוא אומר, אני יש לי בן אדם עיוור, שהוא עיוור והוא אני, תכף נסביר מה קשור אני לסיפור. מלא עיוור, אנחנו מבינים. כי למה אתה מוליך אותו? כי הוא עיוור. בגלל שהוא עיוור הוא לא יכול ללכת, לכן אתה מוליך אותו. אבל למה הוא אמר שהוא גם אני? מה קשור זה שהוא אני? מה זה קשור? בכל מקרה הוא אמר, אני לוקח את העיוור העני שהוא ענק, ואני מוליך אותו, אני נותן לו ללכת, וכדי שהוא לא יחליק ושלא ייפול, אני מחזיק אותו. זאת אומרת שאני, שאני כל כך קטן, אני מחזיק את העיוור, העני הענק. כן? תכף יוסבר מה הנמשל של הדבר הזה. ואני, היינו הקבצן שמספר את כל הסיפור, כי הקבצן עם החטוטרות, עם הגיבנת מספר את הסיפור, הייתי גם כן שם, גם הוא היה שם בצוות הזה, שכל אחד שיבח את עצמו ואמר, האמת הוא, האמת שיש לכם בחינת מעט המחזיק את המרובה, ואני יודע כל מה שכימנתם בדבריכם, אני מבין בדיוק מה התכוונתם, מה הנמשל של כל הסיפורים. היינו שונה הכוונת כל הנעל, וזה האחרון שהתפאר שהוא מוליך את הסגי נאור הגדול, הוא הגדול מכולכם. הוא אומר להם, אבל תדעו לכם שאני מבין את כל המשמעות של הסיפורים שלכם, כן? כי רק מי שנמצא בשורשו, רק הוא מבין את הנמשל של כל הסיפורים של העולם. כי ניקח נגיד את הסיפור המעשיות. של רבי נחמן, יש מלא פירושים על הסיפור המעשיות, אבל שאתה קורא את הפירוש, אתה מבין שהפירוש הזה זה לא באמת הפירוש, כי הם לקחו את רבי נחמן שזה בעצם משל, ובעצם עשו אותו בעצם בפירוש אחר שהוא גם כן לא פירוש מאוד עמוק, כי הם לא באמת מבינים את הנמשל של הדבר. אבל ברגע שאתה נמצא בשורשו ואתה מבין את הפירוש של כל הדברים שיש בעולם, אז במילה אתה גם יכול לפרש את הסיפור המעשיות. הסיפור המעשיות לא שונה מאשר כל סיפור אחר, כל אגדה אחרת אפשר לתת עליה פירושים ורמזים ושכלים ועניינים, כן, זה לא שונה מכל סיפור אחר. ולכן הוא אמר, אני יודע את כל מה שכיוונתם, כי אני מבין את כל הנמשל
את כל הנמשלים של כל מה שהשתבכתם על הפרדס, על ההוא עם השם מייצא יותר וכו' וכו'. והוא אמר להם, האחרון שהתפאר שהוא מליך את הסכין נהור, האדם האחרון שאמר, שכמובן זה לא בן אדם אמר, כוונה ההיבט האחרון, הדרגה האחרונה, שבה האדם בעצם סוחב עליו את העני העיוור, הוא הגיבור לכולם. אבל אני למעלה למעלה מכולכם בכלל. אבל אני נמצא מעל כולכם, למה? כי זה, ועכשיו הוא גם מסביר למה. עכשיו הוא מסביר לנו שני דברים, הוא גם מסביר לנו מה הפירוש של העני שסוחב עליו את ה... של האיש הקטן שסוחב עליו את העני העיוור, והוא גם מסביר, והוא הסביר למה הוא גדול מכולם, והוא הסביר למה הוא עצמו יותר גדול מכולם בכלל. למה? כי זה שהתפאר שהוא מוליך את הסגי נהור הגדול, כוונתו שהוא מוליך את גלגל הירח, שהוא בחינת סגי נהור, כי אין לה מעצמה כלום, ולא לה מקרמה כלום, והוא מוליך את הירח, אף על פי שהוא קטן, בירח הגדול, והוא קיום העולם, כי העולם צריך את הירח, נמצא שהוא מבחינת מה אתה מחזיק את המרובה באמת, וכו' וכו'. אני אסביר אותו את הנמשל של הנמשל, כי רבי נחמן אמר, כן, הוא התכוון שהוא סוחב על עצמו את הירח. הוא סוחב את הירח, למה? כי הירח אין לו אור, לכן הוא נחשב עני, ולכן הוא גם נחשב עיוור, כאילו, כי אין לו אור. וכל העולם, בשביל שהעולם יהיה קיים, צריך שהירח יהיה קיים, והוא סוחב עליו את הירח, לכן הוא סוחב עליו את העולם, לכן בעצם הוא, יש לו מעט מחזיק את המרובה, כן? אבל מה הנמשל? מה הנמשל של העניין שהאדם סוחב עליו את הירח? מה זאת אומרת סוחב עליו את הירח? העניין הוא די פשוט, הירח פה הכוונה המלכות, בחינת המלכות, מה שנקרא המלכות דלת למגרמה כלום, המלכות דלה וענייה. מה זה המלכות? המלכות פירושו הנפרדות של העולם. כאן מדובר, שימו לב, מה הוא אומר? הירח הוא קיום כל עולם, כי העולם צריך את הירח. איפה הזכרנו את זה? הזכרנו את זה על הלב של העולם, שלכל דבר יש לב, ולעולם יש לב, הזכרנו את זה באחד הקבצנים הקודמים. והרעיון הוא, מה הנמשל של כל הסיפור הזה? הנושא פשוט, רבי נחמן אמר, מי שרוצה לזכות לכבוד אלוהים, צריך לחזור בתשובה, לחזור בתשובה, איך לחזור בתשובה? על ידי השתיקה. כי על ידי השתיקה, רבי נחמן אומר, אתה נהפך להיות חיריק. על ידי השתיקה אתה הופך להיות חיריק, אתה הופך להיות קטן קטן, ואז בעצם אתה נכלל בין סוף וכו' וכו'. הנושא הוא די פשוט. כאן הקטן שמחזיק את הגדול, פירושו השכל של האחדות שנמצא בתוך הנפרדות, שהוא זה שמחיה את הנפרדות. הירח, העני, העיוור, פירושו הנפרדות. המל, מה שנקרא מלך זקן בכסיל. המלכות, בחינת המלכות, השכינה. זה נקרא הירח, שאין המגרמה כלום. ובפועל, מי מחיה את הירח? את הירח מחיה, אור השמש, זאת אומרת, האחדות מחיה את הנפרדות. אבל פה לא דובר על האחדות הגדולה שמחיה את הנפרדות. פה דובר על הנקודה הקטנה בתוך הנפרדות, שהיא זו שמחיה את הנפרדות בצמצום, מה שנקרא, יש סובב כל עלמין וממלא כל עלמין. הסובב כל עלמין הוא הכי גדול, הוא הכי אין מקום. אבל גם הממלא כל עלמין, גם הוא נקודה מסוימת, גם הוא יש לו נקודה של אין מקום. בכל מקרה, הנושא הוא די פשוט. מדובר פה על הנקודה הקטנה של האין מקום, לא בדיוק, כי יש לנו שני אין מקום, יש לנו שני אין מקום. יש לנו את האין מקום של המסובב כל עלמין, של האין סוף, ויש לנו את השוא הכי גדול, שזה תכף יהיה הקבצן, הגיבן, שהוא מחובר לאין סוף עצמו, שהוא האין מקום הכי גדול, הוא הכלום הכי גדול. ויש לנו עוד אין מקום, יש לנו אין מקום שני, שזה בעצם הממלא כל עלמין, שזה בעצם הבחינה של הנקודה הקטנה שיש בתוך הנפרדות שמחיה אותה. זה נקרא שיש כוח קטן שמחיה בעצם את הכוח הגדול. נמצא שהוא בחינת המחזיק, מה אתה מחזיק את המרובה? אבל בחינת המחזיק את המרובה שיש לי הוא למעלה מכולם. ואז הוא אומר להם, אבל מה אתה מחזיק את המרובה שיש לי, הקבצן
עם החטוטרות על הגב, אני בכלל מעל כולכם. עכשיו הוא הסביר.